חושב שמה שמייחד את בני יהודה, קודם כל זה שם חבורה של בני אדם. שחקנים, אני יכול להגיד לך שלאורך כל העונה, אולי היה לנו איזה בעיה אחת או שתיים חברתית של שחקנים, שהיה ריב בתחילת השנה בין עוז לבין דין, ומאז אני לא זוכר שהיה לנו איזה בעיית משמעת, וזה בעצם החוזק של קבוצת כדורגל. אני חושב שאף אחד במערכת לא האמין שנסיים במקום השלישי. להביא עוד שלושה שחקנים טובים, אז אני חושב שהקבוצה הזאת יכולה כבר בשנה הבאה להתמודד על האליפות. כבר ראיתם שהקבוצות הגדולות, עם כל התקציבים הגדולים, זה כבר לא מה שהיה. ואני חושב שגם בשנה הבאה זה הולך להיות דומה. ככה שאני חושב שלבני יהודה יש שלט טוב, יש בסיס טוב. בוא נדבר קצת על הקשר שלך עם משה דמיו. עבר הרבה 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 דברים במהלך העונה. תראי, אני יכול להגיד לך שהיו לנו מחלוקות, אני לא אשקר, כולם יודעים את זה, היו מחלוקות במהלך השנה. היו דברים שלא הסכמנו עליהם. אבל זה שהוא מנהל את הקבוצה בצורה שהוא מנהל אותה, אז מגיע לו כל הכבוד. כי להחזיק את הקבוצה בתקציב כזה, זה לא פשוט. היו אז התבטאויות שלך לגבי אין כסף במועדון ולכן אין רכש. אתה חושב שכל המחלוקות התחילו מהנקודה הזו? הייתי צריך להגיד כי באו אוהדים מסוימים ומקשים חיזוק, רוצים שהקבוצה בינואר תתחזק, ואני נעול מצד אחד שאין כסף, מצד שני אני צריך לשתוק. אז הרגשתי צורך להגיד שאין כסף ושאנשים יבינו שאין כסף, וזה המצב, ועם זה אנחנו צריכים ללכת עד הסוף. אבל יוסי, יכול להיות שאותו דבר זה מה שבעצם ברא את אותו קומץ שקילל אותך וקילל אותך ולא הפסיק לקלל אותך עד המשחק האחרון? יכול להיות. אבל לגבי הקומץ הזה, אני הבנתי שהם מקללים תמיד וכל מאמן שנמצא. פשוט במקרה שלי הם קצת לקחו את זה יותר מדי. אבל אין דבר יותר שמח, באמת, מבחינתי, שהקבוצה הצליחה. ואותו קומץ שהתחיל כ-100 אנשים, ראיתי אותם במשחק האחרון באשדוד, הם היו 5 אוהדים. זה העונה ראשונה, מקום שלישי. אתה חושב שזה הזמן לעזוב? אני חושב שלא משנה באיזה מקום הייתי מסיים, ברגע שאלי גוטמן רצה שאני אעבוד איתו בנבחרת ישראל, זה לא משנה מה היה לי ואיזה מקום הייתי מסיים. הרגשתי שזה הזמן לנסות לעשות את ההצלחה הזאת עם הנבחרת, כי יש רגעים שלפעמים לא חוזרים. וברגע שאלי קרא לי, ואתם יודעים בדיוק את החיבור שיש בין אלי לביני, את ההבנה בכדורגל שאנחנו רואים אחד את השני בכדורגל מבחינה אותו דבר, וברגע שהיה את ההזדמנות הזאת, אז אני חושב שהייתי חייב לקחת אותה. אתה כועס על מישהו, אם זה אלי טביב או דרור קשטן, על מה שהיה בתחילת העונה? הייתי בכלל בחופשה שזה קרה, והודיעו לי שמינו את דרור קשטן. אני יכול להגיד לך שבשבוע הראשון הייתי מאוד מוכזב, אפילו כועס. אבל ככל שהעונה התקדמה וראיתי איך הכל מתנהל בהפועל, אז שמחתי והודיתי לאלוהים שאני נמצא בבני יהודה. אני חושב שלאלי טביב היה ביד, היה לו ביד את הצוות הטוב ביותר. והוא החליט לוותר עליהם, כי זה בסך הכל היה תלוי בו. אבל עוד פעם, הוא הבעלים, זכותו לעשות מה שהוא רוצה בקבוצה. וחבל, כי בסך הכל אני חושב שעם האנשים האלה הוא יכל להציל את המועדון הזה הרבה יותר קדימה. אבל אני חושב שבקטע הזה קצת הקהל של הפועל היה צריך קצת יותר להיות לצידי. אתה תחזור מתישהו להפועל תל אביב? אני חושב שכן, אין לי ספק שאני אחזור בהמשך. כמאמן? אני מאמין שכן.